שלום חברים, היום אנחנו נדבר על כמה פיג'טים, אז פתיח ומתחילים. טוב חברים, אז מה שאתם רואים לפניכם זה שלוש פיג'טים שקניתי ברשת. הם אמורים להחליף את הפיג'ט ספינר או לפחות להתחרות בו. אז בואו נראה מה יש לפנינו. הראשון זה זה. זה מעין שרשרת של פלסטיקים כאלה. כמו ספגטי. אתם רואים? משחקים עם זה ככה בידיים. אפשר גם יד אחת. פשוט סתם להתעסק עם זה. אני אוהב את זה יותר מהפיג'ט קיוב. הקובייה עם הכפתורים. יותר כיף כזה, אני יודע, יותר מספק, לא צריך להסתכל. אפשר ככה לשחק עם זה עם האצבעות. אני אוהב את זה, זה נחמד. אוקיי, פיג'ט הבא. אוקיי, זה למעשה לא מקורי. זה מין חיקוי סיני למקור. בעיקרון יש בפנים מין מגניטים כאלה. אני אוציא את זה רגע. תסתכלו. יש פה שלושה מגנטים מאוד חזקים, והם אמורים לעזור לחתיכה הזאת שבאמצע להסתובב בכל מיני כיוונים, כלומר מלמעלה ולמטה, בניגוד לכוח המשיכה. כלומר אמורים לסובב את זה ואז לעשות ככה, וזה אמור להישאר למעלה. זה לא נשאר למעלה, זה אמור להתנגד לכוח המשיכה וזה לא. אז זה חרטה, אל תקנו את זה. אוקיי, הבא. זה אולי ראיתם, יש לזה איזה שם, אני אביא רגע את הקופסה שתבינו מה זה. זה נקרא פיג'ט רולובר מובר וורק קלאס הום, כלומר תפריעו בעבודה, בשיעור ובבית. נהדר. כן, זה הגיע מכאן. זה למעשה גם חיקוי, אבל אני חושב שהוא עובד לא רע. בואו נזיז רגע את החבר'ה האלה. זה פשוט מזיזים, פשוט דוחפים קדימה. והמטרה למעשה שזה יחזור וישאב, והוא יישב ככה. המטרה היא שהוא יעמוד במקום, ככה. זה אפילו קשה סתם לשים אותו במקום. בואו ננסה. אוקיי, לא. לא. אני עדיין לא הצלחתי לגרום לו לעמוד במקום. אולי אני אצליח בווידאו הזה בפעם הראשונה. בוא ניתן עוד שתי ניסיונות. אוקיי, אני מוותר. אבל למען האמת זה די נחמד. אפשר לשחק את זה. ילדים בטח יאהבו את זה, ילדים קטנים יאהבו את זה, זה די פשוט. לא צריך איזשהו ממש מיומנות כמו בספינר, בשביל לעשות תרגילים שדוחפים את זה קדימה. אז אם אני הייתי צריך לדרג אותם, הייתי אומר, זה מקום אחרון, כיוון שהוא חיקוי, הוא לא עובד טוב. אני משער שכל אחד מהם הוא החיקוי, קניתי אותם ממש בזול. אם אתם רוצים, הלינקים למטה, בתחתית הסרטון, בפרטים. מקום שני, הייתי אומר שזה מקום שני, כי אי אפשר ממש, לא יודע, אני לפחות לא הצלחתי להגיע למטרה וזה לגרום לו לחזור לעמוד. זה מקום ראשון לדעתי, הוא פשוט, קל שימוש, כיף לשחק איתו, אפשר לשחק איתו ביד אחת, אפשר ממש גם לשחק איתו בשיעור או בעבודה, זה לא יפריע לאף אחד, כמו שהספינר בדרך כלל כן מפריע. זהו חברים, אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו להירשם, לעשות סאבסקרייב וגם לייק, זה עוזר לנו מאוד. אז שיהיה לכם אחלה יום. יאללה ביי.